אני מתעסק בתחום המחשבים כבר כמעט 20 שנה, נושק ל-20 שנה. אני היום מנהל תמיכה טכנית בחברת EDS. קיבלת. עכשיו באת לנקות עכשיו, באת מורה. שירותי מחשוב לתנובה. אני, יש לי שני בנים. 16 ו-14. וגם הוא 7 שנים. באושר, שמחה בגיל. ובאושר. אני צריך לדבר. לדבר. טוב, רוני יצחק. רגע. שקט, תגיד אביך, אתה יודע, יש דיאטה של זיפים, מישמישים, כמה פעם היית עושה לנו בגיצה? אני יכול לדבר כאן, אני יכול לדבר בלי צחוק. אמרת שאני צריך כאלה, זה היה זה. דקה. רוני יצחקי עובד במחשבים, עושה כסף מהגויים קצת. מהגוי, מהאטרש. בהתנדבות, רגע, אני מפקד יחידת נוער של מרחב דן. שזה הפשיעה העולה שלנו. הפשיעה שם הורדנו אותה בכלל, תשתוק עכשיו. מעורב בפוליטיקה, יחידת נוער של מרחב דן. אנשים דיברו הרבה של התושב על הסגר. אני לא רוצה להתעבר. אבל זאת רצית על הנושא, לא קיבלו אותי. לא קיבלו אותי. תגיד, מה היה שלך מול... בנה בניין לא עוד דבר. קיצור, אני גם בפוליטיקה, איפה אני? בפוליטיקה, קרוב למפלגת העבודה. וכנראה שאני... לא, זה לא אני. אני גר בשוהם, וכנראה שאני הולך לרוץ או משינוי או ממפלגת העבודה לראשות מועצת שוהם. למה לרוץ? תסיים עוד פעם. אני רץ. תזמין אותי, רוני! אני יודע. יום שלם הם משלמים שם. אני צריך לשלם את זה. לא שלם, תשלם את זה. אני לא זוכר את המפגש הזה, אני לא יודע. מירה, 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 רוזה, אין רוזה. אה, כן. אבי סאו, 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 אבי ס
יודה, לא עשית מקום. רוב הצ'אצ'ים, רוב הצ'אצ'ים פה משיעור עם חצי רבות. לא לסגור לי סגור לה. בת יפה, בת יפה. בת יפה. לא בת יפה. זה פיקני בירקון. מה זה תמונות של עצמך? זה תמונות של עצמך? Hi.